שלי יחימוביץ' כבר כאן, מיד נפצח, מיד נפצח ברעיון מסכם לשבוע המשונה שעבר לכם שם במרכז מולר שלו. עטילה שומפל וויינט שלום. אפרופו שביעת קרח, בגלל זה הקפאת את האולפן, אני מבין. לא אני אפרופו. זה שם לשבור. זה אשמתו. הוא פשוט חבש את הכובע של דני, ומאז הוא החליט שאנחנו יורדים גם מתחת לאפס כאן. אז עטילה, באמת דובי הזכיר את הניסיון המעט מוזר הזה, אפשר להגדיר אותו, של האיחוד, שהתחיל עם ציפי לבני באולפן שישי, שקרא לשלי, המסרון המפורסם. מה קרה שם להבנתך? אני חושב שלא היה באמת מהלך אמיתי של איחוד. אני לא חושב ששלוש המפלגות האלה, שלושת הראשים הללו, התכוונו ויכלו גם, לא רק אידיאולוגית, אני לא מדבר פה אידיאולוגית, כי... אבל גם לוגית. זאת אומרת, אני תהיתי באותה שנייה שרצו להתאחד, איך זה ילך? כלומר, התאחדו, ואז כל אחד יצעק, טוב, תצביעו לי, אבל אתם בעצם מצביעים לנו, זה לא יכול לעבוד. שלושתם הגיעו לפגישה הזאת, בלי רצון להתאחד? אני חושב שציפי לבני ויאיר לפיד נמצאים בתוך המהלך הזה של האיחוד כדי להלבין את הכניסה, להקל על עצמם להיכנס לממשלה הבאה. הם רצו כדי שגם מפלגת העבודה, שהיא המפלגה הגדולה בגוש, תצטרף למהלך הזה, ואז הביקורת, אם תהיה כזו, אז הביקורת יגידו, טוב, אבל שלוש המפלגות נכנסות, אז כמובן שהן יכולות להגיע להרבה יותר הבנות ביחד. אחרי שיחימוביץ' סינדלה את עצמה, ותכף נשאל אותה בעניין הזה, באותם סיבת תרים שדיאני לא נכנסת, איך לבני חושב שהיא יכולה להוריד אותה מאמצע לא נכנסת? אני מפרשן פוליטיקאית שנמצאת מולי, אז זה קצת מגוחך, אבל אני חושב שבמקרה הזה, כן, אני חושב במקרה הזה צריך להאמין לגברת יחימוביץ', היא באמת לא יכולה לשבת, ואני אומר את זה על סמך זה שכבר שבועות רבים אני מנסה לחלץ את זה ממנה באון רקורד, וזה לא עבד לי, אבל כל השיחות שניהלנו, תמיד אמרתי, תשמע, אני לא יכולה להיכנס, אני לא אוכל להיכנס, ולכן אני מאמין לה, בעניין הזה ספציפי. הנה שלי יחימוביץ' יושבת כאן, ואין שום צורך לפרשן אותה. קודם כל, את מהנהנת לדברים של עטילה, מסכימה איתה? כן, אני ידעתי תקופה ארוכה שבסיטואציה הפוליטית שנוצרה אין אפשרות שמפלגת העבודה עם ה-DNA החדש שלה תשב בממשלת נתניהו. למה לא גילית את זה קודם? כי מקובל שלא לפסול על הסף ולא לומר קטגורית לא יושב לעולם עם מפלגה כזאת או אחרת ערב בחירות. זה דבר נימוס או שרצית להשאיר איזה אופציה בכל זאת? זה לא עניין של נימוס, זה עניין של... אני לא מאמינה בפסילות על רקע אישי. ולומר לעולם לא יושב בממשלתו של XY, יש בזה משהו שהוא לא שייך להתנהגות הסבירה ערב בחירות. ולכן גם לא אמרתי לא יושב בממשלתו, אלא אמרתי זה דמיוני, סיכוי אפסי וכן הלאה. זה השבוע קודם. נכון, ואז... לשמה אם כן באת לפגישה שיזמה ציפי לבני, אם ידעת שאין על מה לדבר. אבל רגע, אני רוצה רק לומר בעניין הזה, יש רגע שבו אתה קשוב לציבור שלך, ואתה מבין שכשאתה אומר דמיוני, זה עדיין לא, כי הציבור באמת איבד אמון במידה רבה במילה של פוליטיקאי. ומה לעשות שמילה שלי זו מילה באמת? ולכן היה לי חשוב לומר את הדברים ובניתוח כירורגי להגיד, חבר'ה, זה לא יהיה. אנחנו או נרכיב את הממשלה, וזה אפשרי, אני יודעת שזה נשמע עם סיכוי קלוש ביותר, אבל זה אפשרי שמפלגת העבודה תרכיב את הממשלה, או נשב באופוזיציה בגאון וננהיג אותה. שלי, אני רוצה לקחת אותך על סיטואציה שאותי באופן אישי מאוד מעניינת. הסלון של שולמית לפיד, הבית ברחוב לסל, מתיישבים את, יאיר לפיד וציפי לבני. מה קורה שם? טוב, קודם כל אני מכירה את הבית, אני הייתי חברה מאוד טובה של טומי לפיד. למרות חילוקי הדעות התהומיים בינינו. היינו רבים עד זוב דם, אבל היינו חברים ממש ממש. אז מעבר לתי, כן. תי ומקרונים, זה מה שסיפרו לנו שהגישו שם, אבל בואי נעבור קצת באמת אל התוכן. אתם מתיישבים שלושתכם, יש שיח בכלל שמגיע לאיזשהו מקום שאפשר להתקדם ממנו? תראו, אני לא מתכוונת לדוש בפרטים האלה שכבר נתחנו עד דק השבוע. לי הייתה תחושה, ובדיעבד התברר שלא הייתי יחידה, שנפלנו קורבן לספין מבית מדרשו של חיים רמון, שכל הסיטואציה הזאת לא נוצרה אלא כדי לייצר מצב של הנהגה מסולפת של גוש. שעה שמדובר, ציפי לבני עומדת בראש המפלגה הקטנה ביותר בגוש המרכז, ולכן, והפגישה התנהלה באופן סביר. אני לא רוצה להכביר פרטים. הדבר הבלתי קוליגיאלי שקרה ביום שאחרי הוא דיווחים מתוך הפגישה שסוכם שלא יצאו דיווחים, ולא רק דיווחים, אלא דברים שלא היו ולא נבראו בתוך הפגישה. אתמול ישבה כאן ציפי לבני בכיסא שבו את יושבת כעת אצל אורלי וגיא, וזה מה שהיא אמרה בתוכנית של אתמול בבוקר.
מה רע בקונספטיקה הזאת שאתם כאיש אחד תחליטו או בפנים או בחוץ, תלוי במה שמסתמן אחרי הבחירות? גם אכן כך היה לדברי אמת? לא, ואני לא רוצה להיכנס לפרטים. מה לא דברי אמת? יש כאן רצף של פרטים בלתי נכונים, אני ממש לא רוצה לדוש בזה. יש דבר נורא פשוט, אם לבני, זה לא מה שהציע אחרי. אם לבני לא באמת רוצה להיות חלק מהאלטרנטיבה לנתניהו, היא לא יכולה להיות, כי היא מפלגה קטנה ומרוסקת. אבל חלק מהאלטרנטיבה לבנימין נתניהו, היא חייבת לעשות מה שאני עשיתי, ולומר, לא נשב עם בנימין נתניהו. כי כל עוד הדברים האלה לא נאמרים, ואני למדתי את זה על בשרי, כל עוד הדברים האלה לא נאמרים בפירוש, אנשים מבינים שיש כאן קריצה דו-מסלולית. מצד אחד, להגיד שהיא תשב ליד מושב הנהג ותלחץ לו על הברקס, ומצד שני, לנהל מסע ומתן עם קבוצת מפלגות של לא רוצות בבנימין נתניהו כראש ממשלה, זה לא הולך ביחד. והתבוסתנות הזאת, האמירה הזאת, שנתניהו כבר כאילו נמשך למלך, לא מקובלת עליי. זה יאיר לפיד אומר. תגידי, היא רצה תמונה משותפת. היא רצה תמונה משולשת של שלושתכם כדי להציג לציבור את האלטרנטיבה. אפילו לזה לא הסכמתם. דובי, באמת, אנחנו מצטלמים שלושתנו, השכם והערב בכנסים, יושבים ומדברים. הדברים האלה קורים בין בני אדם. זה כל כך חסר שאחר כל המהלך הזה, ובזבוז אנרגיה כל כך מצער, כי היעד שלנו הוא להחליף את נתניהו. כל עוד נתניהו בשלטון, שום דבר לא ישתנה, לא כלכלית, לא חברתית, לא מדינית. שלי יחימוביץ', על פי מה שאת מתארת לי, אני קוראת גם את סימה קדמונה הבוקר הזה ואת ורטר, נשמע, ואני מצטערת שאני אומרת את זה ככה, אבל נשמע שציפי לבני אפילו מעט זלזלה באינטליגנציה שלכם. היא אמרה, אוקיי, אני יושב באולפן טלוויזיה, אצא כמנהיגה, אבוא ואגיד להם, בואו תצטלמו איתי כי אני צוללת בסקרים, ואוביל את ה... סיוון, זו הגדרה שאני שומעת אותה לראשונה והיא מעניינת, ויכול להיות שאת באמת צודקת. אני רוצה לשנייה אחת להתייחס אל השאלה הקודמת שלכם. האם יש לזה בכלל התכנות? אז התשובה היא לא, משום שיש אינטרסים שונים לשלושת האנשים, ואמרנו את זה קודם. אני חושב שבעניין גם הזה... גם אידיאולוגיות לא ממש מסונכרנות. נכון, אבל... לבני למשל מבינה בסוציאל-דמוקרטיה באופן... אני לא יודעת, אין לי מספיק כינויים. אבל גברת יחימוביץ', יכולתם לשתף פעולה בכניסה משותפת לממשלה, כאשר גוש של אולי 40 מנדטים, זה כוח או משקל נגד משמעותי מאוד לממשלה של נתניהו. יש דבר אחד שיכול להיות שותף לכם, וזה שנתניהו עם קואליציה של בנט והחרדים, זה לא משהו שלא מבחינה סוציאל דמוקרטית, ולא מבחינה מדינית, ולא מבחינות אחרות. אתם שלושתכם יכולים להיות סובלנים. דובי, לי אין עניין לשבת ליד הנהג וללחוץ לו על הברקס. כל מי שאומר את הדבר הזה לא מבין מה המשמעות של ראש ממשלה ומה יכולתו. ראש ממשלה יכול לא לתת לשר האוצר שלו לחיות. ראש ממשלה יכול להפוך את שר החוץ שלו לבדיחה ולהפוך אותו לתייר שמסתובב בעולם. כל עוד נתניהו ליד ההגה, דבר לא ישתנה. ואני אומרת לך שוב, ההמלכה הזאת, אנחנו שבועיים ומשהו לפני בחירות, הכוח האמיתי של הליכוד הוא 21 מנדטים. בדקנו את זה בסקרים. ה-33 מנדטים זה יחד עם ישראל. שלא לדבר על 38 במעריב הבוקר. כן, זה הסוקר של הליכוד אגב. אז אני לא מתייחסת ברצינות מוחלטת לסקר הזה. הכוח בנתניהו מאוד מאוד נחלש. מאוד נחלש, הציבור לא אוהב אותו. אבל הוא עדיין יהיה נהג, לא משנה מי לחץ לו על הברקס. אבל יש כאן סיטואציה שאנשים שוכחים. הציבור לא שכח לו את הגזירות ואת המעיכה האכזרית של מעמד הביניים ואת כל מה שהוא עשה בארבע השנים האלה, ולכן בפועל הוא מקבל 21 מנדטים. אבל שאלי, כדי ללכת... הגודל הזה הוא בגלל השיתוף עם ישראל ביתנו, ולנו יש... תראה, דובי, אם כל... אתה בטח מכיר באופן אישי אנשים שמתכוונים לשים פתק לבן, שמתכוונים להצביע למפלגות... לפי מעריב 25% עוד לא החליטו. לא החליטו, מתכוונים להצביע למפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, לבזבז את הקול שלהן על מפלגה כמו התנועה של ציפי לבני שקמה לחינם, עם כל אלה... אני חושב שאנחנו כאן בולשים באמת לתעמולה, עטיל השאלה... אתה יודע מה? לא, אני לא אגיד לאיזו מפלגה. אם כל אלה יבואו להצביע, אפשר להחליף את נתניהו. העלייה של שלי יחימוביץ' על העץ וההתבצרות שלה ב-אני לא אכנס לממשלת נתניהו, האם להערכתך, ואתה יכול להגיד את זה כאן מולה, היא הפיכה, או שהיא הגיעה לנקודה שבה היא לא יכולה להיכנס לממשלה? אני חושב שבנקודה הזאת
מי שצריך להתהפך זה נתניהו. כלומר, אם יתנהל מסע ומתן שבו השניים ייכנסו לתוך חדר ואנחנו נקבל רשימה של שינויים דרמטיים במדיניות הכלכלית של מדינת ישראל, ואפילו אולי בנושאים המדיניים שהגברת יחימוביץ' לא כל כך... ואז היא תוכל להנמיק את כניסתה לממשלה, אתה אומר? תשמע, אם מפלגת העבודה תקבל, אתה יודע, זה שוב, צריך לקלוט משהו מאוד דמיוני, זאת אומרת, קח את המדיניות של הממשלה הזו וקח את המצע של מפלגת העבודה בראשות יחימוביץ', זה עולמות טיפה שונים. זאת אומרת, או שנתניהו יצטרך להתהפך לחלוטין, או שהגברת יחימוביץ' תצטרך להתהפך לחלוטין. ובמקרה הזה הייתי אומר שאני קשה לי לראות את הגברת יחימוביץ' מתהפכת, ועוד יותר קשה לי לראות את נתניהו. אני אשאל אותך ואחר כך את זה. אבל הכל יכול לקרות. לפרשן את הגברת שיושבת באולפן, תכף של יחימוביץ' כמובן, תכף גם היא תענה על זה. אבל נשמעת לא מעט ביקורת על של יחימוביץ', על כך שהיא בעצם הדגישה את המצע החברתי, הזניחה, יש כאלה שאומרים, את המצע המדיני. על פי הבנתך, מה המחיר שהיא משלמת על האסטרטגיה הזאת? אני ברשותך אענה לך באמצעות תשובה ששמה מפלגת התנועה. הגברת לבני חזרה לפוליטיקה ומתעסקת בעיקר בכל ההתבטאויות שלה בנושאים המדיניים, וזה מה שמוביל אותה. קח את ידיעות אחרונות, אני לא מכיר עיתונים אחרים במדינת ישראל, קח את ידיעות אחרונות, צטט את הסקר של ידיעות אחרונות, והוא מדבר בשם עצמו. כלומר, הנושאים המדיניים, אפשר להתלונן על זה. אז אני אומר, אפשר להתלונן על זה, אפשר לכעוס על זה, אפשר לחוב את זה, you name it. המציאות היא שהציבור הישראלי במדינת ישראל כרגע לא מתעניין במשהו שהוא נחשב לפיקציה. קרי מסע ומתן, קרי הסכם, קרי פרטנר פלסטיני, ולכן כרגע העובדה היא שלהתעסק עם נושא פלסטיני כזה או אחר, או מהנושאים המדיניים. אני לא עניין של בעד, אני אומר מה מביא מנדטים, ואת שאלתם אותי אם זו טעות. עובדתית, כנראה שלא. אגב, אני רק רוצה שלא תעלו לרגע אחד על דעתכם, שאני מאמינה במה שאני מאמינה בגלל סקרים, כי אני מאמינה בזה כבר שנים רבות מאוד. אני אשת שלום, אני מאמינה בפתרון שתי מדינות לשני עמים, אבל אני מאמינה שהשדה החברתי והכלכלי במדינת ישראל הופקר והוזנח באופן פושע, עד כדי כך שהחברה הישראלית מתפוררת באופן שמאיים על החוסן שלה. נפתלי בנט, עם 14, 16, כמה זה לא יהיה מנדטים, שלא לוחץ על הברקס של נתניהו, אלא לוקח לו את האגי ימינה וגם לוחץ על הגז תוך כדי. כולם נהיו נהגים מקצועיים בפוליטיקה עכשיו. אחד רוצה ללחוץ על הגז, אחד רוצה לנהוג בהגה, זה... טוב, אני לא הולכת עכשיו לענות על כן, לא שחור לבן, על המפלגות אחרות. אני אגיד לך מילה על נפתלי בנט. מדובר בתופעה מאיימת ואף מסוכנת. מדובר באדם נעים הליכות, מאוד אינטליגנטי, שבכנפיו אידיאולוגיה קיצונית בכל תחום, גם בכל מה שקשור, בוודאי בתחום המדיני. ואם תוכלי למנוע את כניסתו לממשלה, לא תעשי זאת בכך שתיכנסי יחד עם שתי המפלגות האלה? לא. ברור שלא, זו שאלה. אבל צריך לומר כאן, בנט הוא גם ימין קיצוני מבחינה מדינית, הוא קפיטליסט מוחלט, ביבי ילד לעומתו, בכל מה שנוגע לקפיטליזם. יש בו קריאת תיגר על בתי המשפט ועל שלטון החוק, ובאופן כללי הוא מגלם בתוכו את ההפך ממה שמפלגת העבודה בראשותי מגלמת. אגב, את יודעת מה מדהים, שבתשדירי התעמולה, במסגרת הדברים שכביכול אתם צריכים לדעת, אז מראים ותראו מי עומד מאחורי בנט, ומצטטים כל מיני אמירות של אנשים ברשימה שלו, ואז אומרים, ושלי יחימוביץ' הצביע בעבר חדש, ששמענו שהשמאלנים, אגב, מבקרים אותך, שאת ממש לא שמאלנית, ראינו מה אומר עמוס עוז עכשיו, שאת גרועה יותר מברק. אז ישבו השמאל והימין והחליטו ביניהם אם אני שמאלנית או ימנית. אני סוציאל דמוקרטית, אני שוחרת שלום. מפלגת העבודה היא מפלגה מרכזית שתמיד רדפה שלום באופן פרגמטי, אבל כל עוד החברה הישראלית תגיע לכיתוב מטורף בין עוני ואושר, כל עוד 50% מהעובדים במדינת ישראל ימניים, כל עוד קורת גג זה דבר שאפשר רק לחלום עליו בחלומות הלילה, וכל עוד החיים הטובים והגונים כאן מתפרים. אז אפשר לעשות שלום עם הפלסטינים? לא, חס וחלילה. אני אומרת שהדבר... בוודאי, מה זאת אומרת? אבל מה את אומרת לאותם אנשים שבאים וטוענים שתגמרי כאן את הכלכלה, שמי שמחזיק את הכלכלה ואין מה לעשות אלה בעלי הממון, פשוט יגידו תודה רבה ויעזבו ויעשו את העסקים שלהם במקום אחר? אני אומרת להם שהם מדברים שטויות, שהם לא מבינים בכלכלה, שמנוע הצמיחה של כלכלה טובה הוא מעמד ביניים, שגם יכול לקנות דברים בחספו,
שכלכלה טובה זו כלכלת אמת שמייצרת דברים, ולא כלכלה של ספקולנטים שעושה תספורות על הגב של הציבור. בכלכלת אמת אפשר גם שוק חופשי מסגשג, וגם חברה שמתייחסת בכבוד לאזרחיה, זה לא עומד בסתירה. וגם צריך להעיר שמספסלי האופוזיציה, לאותם אנשים כנראה לא תגרמי הרבה נזק אם אותי בממשלה. שנייה אחת, אפשר לראות את התשדיר של השבוע שפתח את שידורי התעמולה, שלי יחימוביץ', הפריזר ותמונות הילדות המקסימות? ביום הראשון של כיתה ח' חילקו את הבנים לחקלאות ואת הבנות לתזונה וכלכלת בית, והמורה לתזונה נכנסה לכיתה וכתבה על הלוח: תפקידי האישה, נקודותיים: לגהץ, לבשל, לכבס, לנקות, לטפל בילדים. עכשיו, אני זוכרת תחושת ההתקוממות שעלתה בי בתור ילדה בת 13, כן? וקמתי ואמרתי לה, אני מאחלת לעצמי עתיד קצת יותר מעניין. יצאתי מהכיתה ולא נשארתי עד סוף השנה. האמת שאני רציתי גם לראות תמונות הילדות ולהגיד שצריך להוציא חוק נגד זה שפוליטיקאים יוכלו להראות את עצמם בתור ילדים חמודים קטנים, כי לפי זה גם מיכאל בן-ארי הוא מועמד לגיטימי לראשות ממשלה, לא? אגב, יש כאלה שחושבים שהוא לגיטימי, זה אולי לא הדעה שלך, אבל... יש נגיד לא למתיקות כזה. אני חושב שיש כאן איזשהו משהו שלקוח בעיקר מן הקמפיינים האמריקנים, שתמיד בקמפיינים האמריקנים אתה רואה את המועמד מציג את עצמו, את... ואמא שלה כל כך נחמדה, קח את קלינטון בקמפיין הראשון שלו, שמגיע מהערה הופ הקטנה, וכולם ראו את הבית הזה עם הלבנים וכולי, יש מין ניסיון לעשות את זה כדי לחבר את המועמד רגשית אל האנשים, אבל בעיקרון הדבר מאוד מעניין בקמפיין של מפלגת העבודה, ואולי הגברת יחימוביץ' תוכל להסביר למה זה קורה, זה שהיא מאוד מאוד מנסה להתחבר אל הציבור במובן הזה. להתחבב במובן שבואו תראו כמה אני כמוכם. ובמובן הזה אין לה מה להסתיר, כי היא לא באמת גרה במגדל בקומה 30, ויש לה מקרר כמו כל אחד מאיתנו. אפילו את השיער המטולטל היא חשפה שוב. זאת הייתה החשיפה המצמררת ביותר. נורא מעניין אותי, נעשה רגע פאוזה באמת מהניתוחים והאג'נדות הפוליטיות. מעניין אותי שלי ברמה האישית לשאול אותך. כמה פעמים בשבוע את עושה? פן. לא, אבל את יכולה לחשוף את הפרט הזה גם אם נורא בא לך לשתף אותנו. עד כאן, אבל את יודעת, אנחנו כמובן מכירים אותך בכובע הקודם שלך כאשת תקשורת. יש רגעים לפעמים שאת אולי קצת מתעייפת ומתגעגעת, את אומרת, מה אני צריכה את זה? זה נורא יעליב עכשיו. סיבן, זה נורא יעליב, היא תגיד, ממש לא. לא, שתעליב, אין בעיה, אין לנו בעיה להעליב. אבל את האמת, כאילו קצת מבין בנימה אישית. סיבן, המצב שהתקשורת כל כך טוב שיש למה להתגעגע. לא. ממש לא מתגעגעת. לא, יש קטעים שלפעמים שמראיינים אותי, לא הרעיון הזה, חס וחלילה, שאני אומרת, אם אני הייתי יושבת שם, הייתי שואלת את השאלה הזאת והזאת. מה היית שואלת, אגב? איזה שאלה היית שואלת? לא, אתם מראיינים מושלמים, אני לא רוצה לתקן. אבל יש גם, תראו, להיות פוליטיקאי, כמו שאני פוליטיקאית, זה עבדות מוחלטת. זה עבדות, ואני אומרת, אהבתי את אדוני, אני לא מתלוננת, אבל זה שיעבוד טוטלי של החיים. וזה ויתור על המון חלקי תרבות פנאי וחברים. מה הכי חסר לך? לבשל ארוחות ממושכות לחברים שלי שמשתרעות על פני זמן בלתי מוגבל. בלי להפסות את הפריזר. הנה מצאנו את הנהנתנות הקפיטליסטית. ארוחה עם שבע מנות. זה רק ו... קומה 17. סיגרים ומשקאות. וגם רכיבה על אופניים. שלי חיימוביץ', תודה רבה. לחזור לאופניים בוודאי תוכלי אם תתקשי על כיסא יושבת ראש האופוזיציה. לא, צריך מאבטח על האופניים. אז הוא גם... עוד כיסא לא... עטילה, אתה נשאר כאן, אנחנו זכויים לך.